ברוכים הבאים ותודה רבה שבאתם. לא מעט מאיתנו, ובמאיתנו אני מתכוונת למאיתנו, לאלה שהם מכורים למדע, נקרא לזה ככה, ורואים את הכל דרך משקפיים שהם די מדעיות, מחזיקים בתחביבים נוספים. הרבה פעמים ההתייחסות שלנו לתחביבים האלה היא דרך עיניים מדעיות, ואני אתן לכם דוגמה. למשל, אני מאוד אוהבת ספורט, אבל כשאני גולשת אני חושבת על חיכוך. בסיבובים יש כוח צנטריפטלי. כשאני רצה אני חושבת על טנה. קיצור, באמת ההתייחסות שלנו או הגישה המקצועית הזאת שמאפיינת אותנו. כן, אה? כי אני רק חושבת מה קורה כשאני מוציאה את המלפפון עם האופש מהמגירה. בבקשה. אז זה למשל לא מפריע לי. אבל זה ביולוגיה, אתה יודע, זה הכי קרוב למדע שרק אפשר. פה בחדר תכף יסכלו אותי, אבל... בקיצור, אני חושבת שהחקירה הזאת לעומק היא קיימת בכל מה שאנחנו עושים ובכל תחביב שאנחנו מחזיקים. אגב, ברור, נכון שכולם כשבועטים בכדור חושבים על כוח קוריוליס? מחשבים כמה הוא בערך? כולם. אוקיי, אני תמיד. אז זה מאפיין את הקהילה שלנו באמת בכל דבר שאנחנו עושים. עכשיו, אם נסתכל על זה רגע הפוך, בואו נסתכל מהצד השני. כלומר, אם נוכל להגיע לקהלי יעד נוספים, למשל דרך עיסוק באומנות או בקראפט, ולהגיע הפוך, להגיע מזה למדע. זאת אומרת, אם אני מגיעה לקראפט הזה מתוך המדע, אז בטח שקיימת גם הדרך ההפוכה. ואני אתן דוגמה. כשסידרנו כאן, כל מיני אנשים נכנסים ואומרים, לא, זה לא בשבילי, לי יש שתי ידיים שמאליות. עכשיו, אנחנו מכירים את המשפט הזה, גם מהצד ההפוך, תודה מיכל שאת מצביעה ככה בשקט, אנחנו מכירים את המשפט הזה מהצד ההפוך של ילדים במערכת החינוך שמגיעים לבית ספר, לא, אני לא טוב במתמטיקה, אני לא טוב במדעים, אני אוהב אומנות. עכשיו, זה שטויות. אין כזה דבר, אני לא טוב ב, לי אין חשיבה מתמטית, אני לא מסוגל ל. מישהו פעם אמר לך שאתה לא טוב ב, או גרם לך להרגיש שאתה לא טוב ב, ואתה החלטת שאתה לא טוב ב. אבל אם אנחנו נוכל להגיע גם לילדים או לקהלי יד של ילדים שחושבים שהם לא טובים ב, דרך הדבר שהם כן טובים בו, כולם הרוויחו. אז אנחנו גם נראה לכם דוגמה לזה, זה כבר שמענו אותה. אז סריגה פה במסדרונות דוידזון, אני לא יודעת אם כולכם יודעים, אבל זה תחביב מאוד מוכר. למעשה סריגה, היא לא סוג של, נאמר, אומנות, היא סוג של תהליך ייצור. היא עולה, מתוארכת ללפני 3,000 שנה, אבל אם נסתכל מעבר לייצור, יש לנו פה איזושהי סימבוליקה של סוגי עיניים שונות שמשתמשים בהם, שונים או שונות, עוד פעם לא חשוב, שמשתמשים בהם בסריגה, וייצור של משהו שאנחנו יכולים גם לקרוא לו, באנגלית, ואין לי מושג איך לתרגם לעברית, אבל tunable materials. כלומר, אנחנו, יש לנו חומרים שמאופיינים בגמישות, יכולים להיות מאופיינים גם בחוזק, במשקל, והם יכולים להיות, להתאים לכל מיני מטרות שונות. למשל, אני אתן לכם דוגמה, מפרק של, לא מפרק, אלא רצועה של ברך. אנחנו היום יכולים לחשוב על לסרוג רצועה כזו, מייחוד שהיא חומר ביולוגי, שהיא תהיה גם מאוד מאוד גמישה, כתלות באיזה קשרים או באיזה עיניים אנחנו סורגים, מאוד חזקה, שוב, זה תלוי מאוד באיזה סוגי עיניים נשתמש ובאיזה קשרים, וגם המשקל שלה תלוי באיזה חוט נשתמש. או אם לא להשתמש בעולם הביולוגיה שנתתי, לא אותה דוגמה הראשונה, מעולם הנדסת החומרים, חומרים מרוכבים. אתה יכול לסרוג מטוס בעצם עם סיבים, סיבי פחמן, ולהגיע למצב שיש לך חוזק חומר מאוד מאוד גדול, זאת אומרת חומרים מאוד חזקים, שהם מאוד מאוד קלים. ולחסוך, כמו למשל ב-787, שטס רחוק, ניו יורק, סן פרנסיסקו, לוס אנג'לס, ב-30% מכמות הדלק. כלומר, גם הטכניקה עצמה, הסריגה, היא דבר שמשפיע גם על סוג החומר, גם על הגמישות שלו וגם על המשקל. פרופסור מצומוטו מג'ורג'יה טק, כמו רבים פה, מאוד אהבה לסרוג בתור ילדה. ממש, זה היה הפטיש שלה, אבל היא גם מאוד מאוד אהבה מתמטיקה, פיזיקה, כמו כולנו. וכשהיא גדלה והפכה לפיזיקאית ופרופסור באוניברסיטת ג'ורג'יה טק, הערכה שלה את התחביב הזה רק העמיקה. היום, והיום אני מתכוונת למאי 2019,
היא למעשה הציגה בכנס איזשהו מודל מתמטי או הצגה מתמטית של אותם סוגי עיניים שאני הזכרתי קודם, וההקבלה שלהם לגבישים תלת-ממדיים. בינתיים היא עובדת על זה בצורה אלגברית, וכמו שאתם רואים, בינתיים היכולת שלה היא די מתמקדת בצעיפים, זאת אומרת, היא עוד לא הגיעה למשהו גדול מזה, אבל היא יכולה להגיע יותר. אם אתם רוצים למשל להתנסות בהצגה מתמטית בסריגה, אז יש אתר שנקרא יאק, של אנשים מפרינסטון שבעצם יצרו אותו, ששם אתם בעצם יכולים להתנסות בסריגה של צעיף מוביוס, אבל אמיתי. כלומר, לא רק תקלה שהייתה לכם כשסרקתם צעיף עגול והוא יצא טבעת מוביוס, אלא גם הדוגמה היא דוגמה מתמטית שהיא קונפורמית למוביוס. ואגב, בכל אתר כזה יש גם כמובן גם קישור למאמר המתמטי. למוביוס, אגב, היה יום הולדת ביום ראשון האחרון. אז זה ממש, אנחנו חוגגים לו ממש. ומה זה מוטבעת מוביוס, נאמר? לא, לא, אז רגע. לא הבאת את הצעיף של טבעת מוביוס? כמובן שלא. אבל הנה, יש לנו כאן שרשרת. נכון. יש לנו כאן. לא, יש לנו שרשרת, אז אפשר... אני יכולה, אם אני לוקחת. אני יכולה לסגור את זה בצורה כזאת, ואז זה יהיה טבעת. אבל אם אני אסובב צד אחד, ואני אסגור את זה בצורה כזאת, יוצרת טבעת מוביוס, שאם אני הולך עם היד שלי וסתובב לכל האורך, אני בעצם יוצרת קו אחד שהוא אינסופי, לא רואים. אבל פה הדוגמה היא לא בעצם, המתמטיקה כאן היא לא מוביוס. אם תרצו מתמטיקה של מוביוס, אז תלכו לאתר של פרינסטון ושם... עכשיו אני אתן עוד דוגמה, ואם היא איזושהי תוכנית שהתחלנו השנה להריץ פיילוט שלה, התוכנית, חלק מכם אולי כבר התנסו בה ממש בהתחלה שלה, כי זה ממש פיילוט, היא נקראת מדע על הים, והיא למעשה תוכנית אינטרדיסציפלינרית שמציגה תכנים מדעיים מכל הקשת, כלומר פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, ובכל מה שקשור כמובן, כמובן במדעי הים. ובמסגרת התוכנית הזאת גילינו ברשת פיזיקאית, שעוסקת היום בתקשורת המדע בעיקר, כותבת, זאת אומרת היא... סופרת מדעית, שביחד עם אחותה סרגו ריף. אז גם הם בעצם למדו את הקראפט הזה מאימא שלהם, והם התחילו לסרוג ריף, שתכף אני אדבר על למה זה בכלל, למה זה חשוב, כי זה חשוב מעבר לריף. אבל באמת, למה לסרוג ריף? זאת אומרת, חוץ מזה שאמרתי, זה מאוד יפה ואומנותי, אבל דרך סריגה אנשים יכולים להתנסות במתמטיקה שהיא מאוד מאוד גבוהה. למעשה הם מתנסים במתמטיקה שאם הם לא היו סורגים, הם לא היו מגיעים לרמה הזאת של מתמטיקה, אלא אם הם היו לומדים מתמטיקה באוניברסיטה. ואז הם נחשפים בעצם לתחום שלם שאין אלא, אין שום דרך שהם יחשפו אליו אילולכן. ואני אראה לכם למשל דוגמה. הצורה שלפניכם היא צורה היפרבולית. עכשיו יש גיאומטריה אויקלידית, גיאומטריה... ספרית וגיאומטריה היפרבולית. הצורה הזאת היא שייכת לגיאומטריה היפרבולית. למעשה, אגב, הצליחו למדל אותה רק ב-1997 מתמטיקאים. וכמעט בלתי אפשרי לעשות מודל שלה, כולל באמצעות מחשבים, גם היום, מאוד מאוד קשה. מה, איך שכן אפשר לעשות זה לסרוג את המודל התלת-ממדי של אותה הצורה הזאת. שכשאנחנו אומרים מודל, אנחנו למעשה מתכוונים, אני לוקח צורה ואני מגדיר אותה עכשיו באמצעות נוסחה מתמטית. בדיוק, והנוסחה המתמטית הזאת, בעצם אתה מראה שיש לה ישימות תלת-ממדית. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב לתורת היחסות הפרטית, שכמובן קשורה לנו לאסטרופיזיקה. זאת אומרת, זה חשוב למדע שהוא גם מדע שימושי. זה המעבר בעצם מתיאוריה למשהו שהוא פרקטי, למשהו שהוא תלת-ממדי וקיים. אז בעצם אם אתה סורג, וזה, הטבע יודע לייצר את זה בצורה של סלאג, של חילזון ים, אז אתה בעצם מציג מתמטיקה גבוהה לקהל שבחיים לא היה חושב שהצורה הזאת היא כל כך מסובכת. אבל יש עוד דבר, לא רק הצגות מתמטיות. למשל, מה ששתיהן עשו, זה הם הציגו בסריגה, אגב, הם אספו אליהם אנשים מכל העולם, והם מציגים במוזיאונים ובביאנלה בוונציה. זאת אומרת, הם מציגים למשל ריף שעבר על בנה, בליצ'ינג. היום
בעקבות התחממות האוקיינוסים, בעקבות זיהום ים, יש תהליך של אלמוגים שהם מתים בעצם ועוברים הלבנה. זאת אומרת, הם מציגים נושאים אקולוגיים. עכשיו, הם מציגים אקווריום, הוא יכול להיות של 6 מטר, זה לא אני, נכון? לא. של 6 מטר של ריף שהוא בריא, זה, הדבר הזה זה בערך אקווריום של 6 מטר, עם ריף סרוג בריא. לעומת ריף שעבר הלבנה, יש בזה איזשהו פנייה לקהל. לפני שנגיע לזה ולחשיבות בחינוך של סריגה, אז שנייה רק על אלמוגים. אנחנו מדברים, היא דיברה כאן על מתמטיקה ועל איך זה מתקשר לאלמוגים, וזה לא לכולם אני חושבת זה ברור. כי בעצם, כמה פה סורגים? תרימו, תרימו, אל תתביישו. מעולה. גם סרגו עובד, גם תופס. אז כשאני סורג... מה? כן, כי כשאני סורג, לובש סריג, אני לובש סוודר, והדבר הזה הוא שטוח, נכון? עכשיו, בסריגה כשאני סורגת ואני עוברת עין אחרי עין, אני יוצרת בעצם יחידות שחוזרות על עצמן, והדבר הזה יוצר לי משטח שהוא משטח אחיד. אבל ראיתי שהאלמוגים האלה הם לא משטח אחיד, יש להם צורה תלת מימדית. והצורה שבה אני עושה את זה היא צורה מאוד מאוד דומה לאיך שהדברים באמת עובדים בטבע. כי יש לי גם באלמוגים וגם ביצורים שהם מאוד מאוד פשוטים, יש לי יחידה שחוזרת על עצמה כל הזמן. לפעמים היא חוזרת בגדלים שונים, לפעמים היא חוזרת בצפיפות שונה, אבל זה מה שיוצר לי את הצורה. כי כאן, ברגע שאני חוזרת רק על אותה צורה כל הזמן, נוצר לי משטח אחיד. כדי ליצור, למשל, את הראש של היצור הזה, אני צריכה לשנות את הצורה שבה אני סורגת. אני מתחילה ממעט עיניים, ולאט לאט אני מגבירה את כמות העיניים, וברגע שיש לי יותר עיניים, אני מתחילה ליצור איזשהו מעגל, כי הכדור הזה מתחיל להתקפל, בגלל שאני מצופפת את כמות העיניים. עכשיו, אם אני אגביר את כמות העיניים בצורה מסוימת, אני אצור משהו שטוח ועגול. אם אני אוסיף עוד עיניים, זה יתחיל להתקפל. עכשיו, זה עובד בדיוק באותה צורה עם עצים שמקופפים, עם צפיפות של תאים בכל צד, עם חמנית שמסתובבת לכיוון השמש, וגם באלמוגים הם בנויים באותה צורה. עכשיו, העניין הזה של המידול, זה מאפשר לנו ליצור בסריגה איזשהו מודל שאני יכול לכתוב אותו ולתרגם אותו אחר כך, לתת למכונה אולי לתרגם אותו למשהו שהוא תלת מימדי, וזה בדיוק העניין של המידול. נגיד, תחשבו על הברך, אם אתה סורג בעצם רצועה, אז אם אתה סורג עם קשר כזה, אם זה נקרא סטוקינט, לא יודעת איך בעברית, אבל לא חשוב, אז אתה מקבל את הקיפול הזה שכולם מכירים, שזה מתקפל בצד. כלומר, אתה צריך לסרוג את הרקמה שלך בצורה שונה, כדי למשל, שתקבל רקמה שלא יהיה לה קיפולים. כי הקיפולים האלה יהיו גם אם תסרוג רקמה ביולוגית. אבל לפעמים את הקיפול הזה אתה יכול גם לנצל לטובתך, כדי לחכות משהו. Okay. עכשיו, כאן שמנו תמונות של ילדים לא שלנו, ורצינו לדבר על העניין הזה של ללמד ילדים סריגה. עכשיו לי יש ניסיון עם הילדים הפרטיים שלי. כן, נגיע אליהם. וגם... לא, אתה יכולה להשאיר את הדברים חמודים דווקא. ואז כשאתה מלמד ילדים סריגה, יש לזה כמה יתרונות. כי קודם כל אתה יכול, בדיוק דיברנו על זה, דיברתי על זה עם אביגיל הבוקר, אתה קודם כל יכול להוציא מהם המון מידע שלא היית מוציא מהם בחיים, כי הם יושבים ככה וסורגים, ודברים עולים ודברים צפים, כי המחשבות עולות, וזה יתרון אחד שהוא לא קשור למדע. דבר אחר, אתה כן יכול ללמד טיפה אלגוריתמיקה, אתה יכול לחבר ילדים שהם בכלל מתעסקים במדע, הם לא במתמטיקה, ולמד אותם איך אתה מייצר צורות מורכבות וכן לחבר אותם לעניין של אלגוריתם, איך אני כותב אחר כך את הדוגמה הזאת בסימונים. אבל יש עוד פן אחד. זה סל. את הסל הזה לקח לי לסרוג שבוע, שבועיים, משהו כזה. נכון? את זוכרת שהבאתי את הדוגמה הזאת לסריגה באיזה ערב? ואז מורה נדמה לי אמרה, קונים כזה באלי אקספרס ב$2.5. ואמרתי לה, סבבה, נעשה פרויקט אחר. אבל, עכשיו... כן? למה שאני אוציא 20 שקל על כובע, אם אני יכולה לקנות ב$80 צמר, ולשבת 7 שעות ולסבור? בדיוק. בדיוק, אנחנו לא פריירים. עכשיו, אנחנו חיים בעולם באמת שבאמת הרבה הרבה יותר זול, להזמין את זה בסקית מסין, מאשר לשבת ולהכין את זה. והמציאות הזאת מאוד מאוד שונה ממה שהיה בעבר. אבל מה שזה הופך אצל ילדים לפחות, הדברים הם נורא נורא זולים. הם זולים והם חסרי ערך עצמי. כשאתה סורג עם ילד משהו פשוט, קלמר, הקלמר הזה זה אני עשיתי, והערך הזה הוא משהו שאתה לא יכול להחליף אותו. נעזוב את המדע ונעזוב את הכל, זה נותן ערך לדברים, וגם
מסביר לכם שמי שישב ואולי כן עשה את זה כעבודת יד, ואתה קנית את זה ב$2.5, עבד לא מעט בשביל להכין את זה, וזה ערך שהוא ערך חינוכי בעיניי לא פחות חשוב. ועוד דבר שנוגע לחינוך, כמי שמלמדת ילדים, אני רואה במשך השנים, אתם בטוח מכירים את זה, ילדים בכיתה ו', ז', שאומרים, המורה תגזרי לי, מכירים? המורה תגזרי לי? ילדים בחטיבת ביניים כבר שלא מצליחים להחזיק מספריים, כי במערכת החינוך מתעסקים, לא במערכת החינוך שלך. אוקיי? Okay? הילד לא מתעסקים באומנות, בטח לא מתעסקים בסריגה. שיעורי אומנות זה בדרך כלל ציור ועוברים הלאה. לא עושים דברים עם הידיים, ואנחנו מקבלים, סליחה? פעם היה, בהחלט. ואנחנו היום מקבלים ילדים שהם מעולים במדעים, הם מעולים במתמטיקה, אבל כשצריך לעשות משהו, כן, הם עושים ככה עם אצבעות, והם גם מתקתקים נורא מהר בסמארטפון, אבל אין להם את המיומנויות הקטנות של לדעת לעשות דברים עם הידיים. וזה לא פחות חשוב. זה עוד לפני. זה הם מזועזעים, אז הם שואלים אם הם ילדים בסוואטשופס שהם בכלל צריכים לנקות את הבית. כן. אז, אבל בגלל שזאת סדנת צהריים התנסותית, אנחנו עמדנו על זה ש... אוי, נפל לנו. ששתינו יחד לא נדבר יותר מאשר כבר חרגנו ממה שחשבנו שנדבר, אלא כן ניתן לכם להתנסות באמת בזה, וליהנות מהסריגה כמדענים במסגרת ה-Davidson It Yourself, ורק להסביר באמת, בדיוק, רק להסביר ש... בעצם כל הסדנה הזאת היא בכובע של מדע ו, של גחלילית, סדנה קצת חדשנית, חדשנות, ויהיו עוד בכל מיני נושאים שאנחנו נמצא, ואנחנו רק מקווים שתבואו ותשתתפו ותהנו. אז עכשיו יש ככה, אנחנו נתחלק לפינות של כן. מתחילים ומתקדמים, כן. ואנחנו נשב ונתנצל. יש סייעות. אני זוכרת שבתור ילדה, אני זוכרת שהייתי שומעת את אלה ששורגות שהן עושות עמוד וחצי עמוד. מה זה עמוד וחצי עמוד? יפה. מה שאת עושה זה הסינגל קושי שזה החצי עמוד. אם את מלפפת קודם ואז יש לך יותר עולות, את בעצם מעריכה את הקשר. בדיוק, את בעצם יוצרת עמודה שהיא יותר ארוכה. וגם עם זה את יוכל לשחק. כל העלים שיש שם וה... צורות המורכבות. יש פה הרבה מיני מרכיבים. מה את רוצה? יש לו הרבה מרכיבים? יש לי קבוצה גדולה. את לא יכולה לספוק את הדבר. זהו, פה יש לי, תעשה לי משהו. אז תראה לסובב, כן. ואז זה סובב. זה יהיה פרומו של הסרט. ככה מתחילים מזה, או מצאי של מכבי. ככה מהסוגרת. זה בעצם הלולה. יופי, הנה, זה החסים. זו נורא, זה הכי קל, פשוט מגדילה ומכניסה. לאחזת את זה? לא, הנה, עכשיו, בדיוק. זה, תחזיקי אותו ככה רגע, את רואה שאת קובעת את המתח ואת הגודל? אז תחזיקי אותו טיפה יותר קטן, תחזיקי אותו ככה, ותעבירי אותו בפנים.